הנמוך, ועל השורה התחתונה, שאמרה ניצחון חוץ, סופר מרשים לקבוצה מהגליל. אבל מאז עברו לא מעט מים בכל הנחלים, איפשהו בין תל אביב לבין חבל התענכים. עכשיו משחקים בגנר, גלבוע גליל בלבן, מול מכבי תל אביב בכחול, מחזור 23 בליגת ווינרסל. יצאנו לדרך. ועצרנו את הדרך. כן, יצאנו לשש שניות לדרך, כי נזרק פה איזשהו קונפטי. אם אתם זוכרים את המנהג הזה, הוא היה דרך קבע באולמות הכדורסל שלנו עד לפני כמה עונות, מאז זה קצת פרגע, אבל עכשיו... יאללה. רגע, זה פתקים של בחירות. כן. עוד מעט אולי יש בחירות ישירות, אז תשמרו את הפתקים. בדיוק, בדיוק. יפה. הספקנו לראות אבל כמה מצ'אפים. שזה נחמד, רואים את די.ג'י קליין שלוקח את בלקשיר, אמרת, בלקשיר היה מאוד משמעותי במפגש הקודם בין שתי הקבוצות, וסקוטי ווילבקין צריך להסתדר עם יפתח זיו. כן, אז זה קורה ממש עכשיו, כשזיו עם ההתקפה הראשונה המסודרת של גלבוע גליל. ארצי, ממהר להרים זריקה, זה לא מדויק. קליין על הכדור החוזר, הנה ההתקפה הראשונה של הכחולים מתל אביב אצל ווילבקין. בא לעזור לסקוטי. קליין מוסר לשמואלי. טיפה מסורבל, כלומר זה התקפה, אני קצת בלבל לך את המוח עם מונחים. זה הזמן. אז זה מתחיל עם איזה אייברסון קאט, תנועה של בריינט על שתי חסימות מצד לצד, ואז העמדה של הגבוהים שנקראת דאבל אלבו, שני שחקנים שנמצאים למעלה, אבל היה משהו טיפה מגושם בהמשכיות של העניין הזה, וטי.ג'י קליין לא היה מוכן למסירה. מחפשים נקודות ראשונות בהתמודדות. אולי עם תומאסון קצת בורח לו הכדור, בלקשיר מחזיר לו 7 על שעון ה-24. תומאסון הולך ימינה מול קליין, רוצה את האחד על אחד מולו, סיידסטפ מרים, מדויק מחוץ לקשת, ונותן לו את הטרשטוק לקליין, לכל האורך, הופה, קליין נתן לו איזה פוש בגב. עכשיו נזכיר שתומאסון היה פעיל אקטיבית במשחק נגד הפועל תל אביב, לא רק בכדורסל, אלא גם בטרשטוק שמסביב, עם ים הדר, עם ברטימור, עם דני פרנקו, עם... סתם אני מוציא, כן? אבל עם כמעט כל מי שהיה, צריך לשים לב לזה. בריינט מחטיא מחוץ לקשת, את הזריקה הראשונה של מכבי תל אביב במשחק עד עכשיו. סברופולוס כבר מתחיל פה עם הפופוזיות לידינו, וזה טרשטוק. וזה טרשטוק חזרה. וזה פוש בגב, הופ! ואתה יודע, תומאסון הזה הוא נראה כזה נחמד מזה, הוא לא נראה טרשטוקר ממקצוען, אבל מקצוען. כן. אחרי אלה נקודות היחידות במשחק הזה, אנחנו דקה וחצי פנימה, ארצי רוצה עוד שתיים, אין לו. עבד יפה כל הדרך, חוץ מהסיומת. ווילבקין משאיר מאחוריו את יפתח זיו ומניח את השתיים הראשונות של מכבי תל אביב. זמן מצוין עבורנו לצרף לשידור את נועה פופלינגר מלווה הערב את שתי הקבוצות. אהלן נועה, עדכונים בבקשה. היי היי, ערב טוב. אז בגלבוע עדיין מקווים שהפועל יהיה בסדר כמובן. עדיין לא מפסיקים כאן להתפלל לדניאל ששון, ינסו לשים את הגול בצד ולשחק כמו שאומרים כאן בשבילו. בפן המקצועי חן כלפון פרק את הכתף ולא ייקח חלק במשחק, סיכוי להיעדר בזמן הקרוב. מכבי תל אביב קיבלו את יובל זוסמן בחזרה אחרי כמעט חודשיים. אומרים לנו כאן, שימו לב שהוא ישולב בהדרגה, לפחות כרגע הוא לא צפוי לקבל יותר מ-15 דקות. יש לציין שמכבי תל אביב, שימו לב, מגיעה לכאן לראשונה למשחק אחרי שבוע ללא משחק. אמר לי יאניס פרופולוס, יצא לי לדבר איתו קצת לפני, הוא אמר, אני נתתי לשחקנים יומיים חופש. זאת הפעם הראשונה מאז שאני במכבי בערך שזה קורה. הם לא ידעו מה לעשות עם כל הזמן הזה, לדעתי יאניס קצת שזוף, שימו לב, יש איזה... כן, כן, יש משהו, יש משהו. בינתיים ווילבקין אחראי על כל הנקודות עבורו, אפשר היה לראות את השלשה שהוא לקח, את הביטחון שהוא מקבל בגב מהספסל. ברגע שהוא השתחרר כל כך לזריקה כזאת, כל החבר'ה לספסל כבר סיימו את השלשה, הם יודעים שברוב המקרים... זה צולל פנימה. אבל זה התחיל מההחלטה של מכבי תל אביב ללכת פנימה לטי.ג'יי קליין, שעליו שאמר תומאסון, עם טרשטוק או בלי טרשטוק, זכריח את ההגנה טיפה להתכווץ, ומשם הגיעה המסירה האלכסונית. זה ג'ייבה פלויד, אין לו את הפיניש, ליפתח זיו יש את הריבאונד בהתקפה, עבירה סוחט, דקה ליגש. אבל אתה זוכר שדיברנו על המצ'אפ הזה שווילבקין בו שומר על יפתח זיו? אז יפתח זיו הוא שחקן עם מגוון... אוקיי. כן, אתה הפסקת. בגלל זה. יובל זוסמן is back. איזה כיף שיובל זוסמן is back. כן. חיכינו לו, והאמת שלדעתי גם הוא חיכה לעצמו, זו עונה כזאת
מוזרה, קטועה, החלה בפציעה, נמשכה בפציעה, וזו הזדמנות לא רעה בשבילו עכשיו להתחיל את הנסיקה לכיוון סיום העונה. נזכיר, יובל זוסמן מסיים חוזה העונה במכבי תל אביב, והולך להיות לו קיץ מעניין, ויהיה נחמד להגיע לקיץ הזה לאחר שהוא מסיים אותו כמו שצריך. יפתח זיו מחטיא אחרי 12 זריקות עונשין מוצלחות, כולל מהמשחק שעבר, לראשונה מן הקו, יתרון תל אביבי קטן, תכף 3 דקות בתוך ההתמודדות, הנה אלייג'ה בריינט, מעדיף את קליין, יפה מאוד באמצע, וזה סל. אז ג'אד ופלויד הוא נטרן, זה אנחנו יודעים, בידיים ארוכות יש לו אנחנו גם יודעים, אבל כשהכדור בירידה, זה כבר פחות רלוונטי. ראית פה את החסימה של טי-ג'י קליין רחוק מהכדור, החסימה הזו, המדויקת, אפשרה לו להיות חופשי ולקבל את הכדור עמוק בצבע. טי-ג'י קליין עד עכשיו מאוד פעיל, בכמעט כל מהלך בשני צידי המגרש. נפתח זיו עכשיו, תומאסון מקבל, על אלייג'ה בריינט, מעדיף את בלקשיר, הולך יפה לסל! עובד יפה בלקשיר, כמו גר. איזה כיף זה לראות, איזה כיף לראות את קרי בלקשיר. אנחנו נגיד את זה כל שידור, כי לא בטוח שכל הצופים עדיין מכירים את הסיפור הזה, אז אולי נראה את זה בזריקות העונשין. קרי בלקשיר הוא שחקן של 2.8 מטרים, שעומד על רגל וחצי. אז אם, כשאנחנו נוריד טיפה את המצלמה, האיש לא עומד על שתי הרגליים שלו, והיכולת שלו היא יכולת אדירה. מכבי תל אביב כבר מכירה את זה, ואם הוא יסיים את העונה הזו כמו שצריך, אני מניח שבעונה הבאה הוא ישדרג את המעמד שלו באירופה. תקרת הזכוכית שלו עדיין מאוד רחוקה וגבוהה. כן, כמו שכבר אמרת, גם בחור צעיר בן 23 בסך הכל. והנה אלייג'ה בריינט מעדיף את קליין על ארצי. ארצי בחור לפחות בסייז של קליין, עומד מולו יפה, זה מפריע לו לזרוק. הגנת אחד על אחד טובה עכשיו של ארצי, בצד השני תומאסון, וזאת עבירת תוקף של בלקשיר. עבירת תוקף של בלקשיר, אומר שמואלי, דרס את קליין בדרך לצבע. בוא נראה את זה עוד פעם, כי אני לא יודע אם הוא דרס או שהוא נמשך, מיסטר בלקשיר. זה מה שאבישי גורדון אומר שם לאסטרון, בוא נראה. ננסה כבר קשה לראות, זה כבר אחרי המהלך. אבל אלו הקובלנות של הספסל המקומי. אתה יודע מה, בכל מקרה, אלה סוג הדברים שטי-ג'י קליין מביא איתו. מביא איתו לפרקט, אם זה בחולון, אם זה מאז שהצטרף למכבי תל אביב, מכיר גם את האלמנטים, נקרא להם, היותר מחוספסים של משחק הכדורסל. וילבקין. קליין נותן לו את האנדוף ונכנס פנימה לצבע, וילבקין לבד כבר מגיע לזריקה נוחה, אבל היא חזקה מדי כמעט. אותו תרגיל עם החסימה הזאת של טי-ג'י קליין. תומאסון אומר בצד השני, הוא עושה פה לגבוה. והנה היתרון של גלבוע גליל. אנחנו 4 דקות פנימה. והקבוצה המקומית באה לשחק, לא נבהלת. וזו סתם עבודה לא ממושמעת של מכבי תל אביב. אם סקוטי וילבקין לוקח זריקה מאמצע הצבע, הקבוצה צריכה להיות ארוכה טוב יותר לירידה להגנה ולא לספוג את הנקודות האלה. אלייג'ה בריינט. קליין נותן לזוסמן בפינה. פעולה ראשונה של זוסמן מאז שנכנס. כמעט מאבד. וילבקין סוף שעון, אין ברירה. זה סקוטי וילבקין. לא יעזור בדין. חי מהדברים האלה, יש לו כבר 8. מתוך ה-10 של מכבי. איך פתאום הוא הדליק את עצמו מחדש? הרי במשך חודשיים הוא לא יכול היה לקנות סל. לא רק ביורוליג, גם במהלך משחקי הליגה, משהו בו נאור מחדש בשבועות האחרונים, חזר להיות וילבקין שלא מחטיא. יופי של מסירה, יפתח זיו, ואף אחד לא שם לב לבית גדור הזה, בית קאס. ג'אי בפלויד, מנחית. מסירה נהדרת של יפתח זיו, זיהה את העניין, ויש שחקנים בליגה הזאת כמו ג'וש ניבו, כמו ג'אי בפלויד. אתה רק צריך להגביע, הם כבר ינחיתו. כן. זוסמן, זריקה ראשונה יובל. קצר, ריבאונד. היה לו לשבריר שנייה, אבל זה נשאר של גלבוע גליל, והנה תומאסון. משחקים, הרבה ביטחון, הקבוצה מגנר. 4-40 לסיום הרבע הראשון. נקודה לזכותם. 3 לזכותם. רגע, טי-ג'י קליין שם נפצע. כן, טי-ג'י קליין, גם תומאסון שם, השני מתרסקים. אתה יודע, לא משתגעים במרכאות על האולמות האלה, הקטנים, הצרים, שהשורה הראשונה היא חצי מטר, מטר מהקו. אבל תראה פה את העבודה היפה שקרי בלקשיר הוטף אחורה את די-ג'י קליין, מפנה את כל נתיב החדירה לסל שם לתומאסון, זאת עבודה מדויקת. קליין יורד ככה מדדה לספסל,
בלייזר ייכנס במקומו. נראה, מהלך אחד אחורה, אנחנו רואים דרך המסירה הזאת של תומאסון, אנחנו חפשים את ג'י ופלויד, שכבר הסתובב, כבר עשה את הסיוב הזה למעלה, אלה לא דברים מאולתרים, אלה דברים שגלבוע מוכנה אליהם, מכבי תל אביב במקרה הזה הייתה מוכנה פחות. נרדמה, תקרא לזה כך, ז'יז'יץ' במיוחד, עד שהוא הבין שמסתובבים לו מאחורי הגב, כבר היה צריך להרים את הראש למעלה, לראות מישהו נוחת עליו עם הכדור. 3 הפרש, גלבוע גליל. וויל ביקין, קאזינס נכנס ומקבל את השמירה עליו. וויל ביקין משחרר שניים מאחוריו, זוסמן עכשיו הרבה יותר חופשי. שתי זריקות הולכות החוצה מאותה בלטה ליובל זוסמן בצד השני, קאזינס כבר בתוך הצבע, קאזינס מוציא החוצה. מתחזי והיה צריך ללקט מהרצפה ולא יכול היה לזרוק. תומאסון דווקא כן! וויל ביקין על הכדור החוזר. כן, אבל אלה זריקות מצוינות של גלבוע. שגם אם זה נראה, גם לא, הזריקה לא נלקחה בחמש השניות הראשונות, זה הכל עדיין תוצאה של יתרון המספרי שמגיע אליו. ז'יז'יץ', זוסמן היה לרגע פנוי, וויל ביקין. זוסמן, הפוטבק קצר. חלודה. כן, הכל קצר אצלו האמת, שלושת הזריקות שלו היו בעיקר קצרות. נשאר בהגנה על תומאסון עכשיו. קאזינס. על פלייזר. חזק מדי. קאזינס התחיל חזק מאוד את המשחק האחרון של גלבוע בדרייבי נגד הפועל תל אביב. עדיין אבל מרגיש כמו החוליה החלשה מבין הזרים שלו. אלייג'ה בריינט מכניס לז'יז'יץ'. גם זה בחוץ, אחוזים לא טובים לשתי הקבוצות בדקה וחצי שתיים האחרונות. רק החטאות. לז'יז'יץ' הרגיש שעכשיו אוקיי, בסדר, ג'י ופלויד ירד לנוח מול בלק שאולי אפשר שזה יהיה קצת יותר קל, אבל התפשר בזריקה. וויל ביקין על החטיפה, וויל ביקין עם החדירה, אבל עוד לפני כן עבירה טובה של יפתח זיו, וספרופולוס שרצה פסק זמן, בעקבות החטיפה ביטל אותו, שלא מפריע לו להמשיך לגעור בשחקניו בז'יז'יץ'. בלי טיימאוט. כן, כן, הצרחות כאן לכיוון ז'יז'יץ', האמת על שני צידי המגרש. גרשון ובני נכנסים אצל... גרשון ובני זה נשמע כמו איזה סיטקום משנות ה-60. אצל גורדון זוסמן. דקותיו יהיו מדודות. בסדר, לא נכנס טוב למשחק, קיבלת כדור שלוש פעמים בפינה, פעם אחת חדירה שלא הובילה לשום מקום, לאחר מכן כמה זריקות שלא נכנסו. להגיד לך שאני אוהב את זה שהוא עומד בפינה לאורך כל התקפה, אני לא אוהב את זה, אבל אני לא הבעיה, לדעתי גם יובל זוסמן לא אוהב את זה. נציין רק שדורסי במקומו, ושקיבלנו נקודות ראשונות במשחק הזה לאלייג'ה בריינט, פה יש עבירה של אותו הדורסי, עבירה אחרונה לתת ברבע הזה מבחינת התל אביב. גם אלייג'ה בריינט נאור קצת בחיים בזמן האחרון, סיום העונת היורוליג שלו הייתה נוראית, אבל עכשיו בליגה זה קצת יותר קל. ז'יז'יץ' אאוט, האנטר אין. מכבי תל אביב הגדילה את הפער שלה בפסגה עם הניצחון החמישי הרצוף שלה בליגה, 176 מרשים על הפועל ירושלים בפיס ארנה. גלבוע גליל הבטיחה את מקומה בבית העליון אחרי ה-107-91 שלה בחוץ על הפועל תל אביב עם ריצת ה-16-0, ככה לסגור את המשחק ההוא. חנוכי לראשונה הערב על הפרקט. חנוכי! דריבל! שתי רגליים! לא התפשר על זריקה מבחוץ! זה אותו החנוכי! זה חנוכי שלנו! זה החנוכי השני בליגה. סחטן על חנוכי! כן ירבו. אנטר, הכדור כמעט ברח לו, אבל הוא משתלט עליו מול ג'י ופלויד. מנסה להקפיץ אותו, להטעות אותו, לבלבל אותו ולזרוק מעליו, זה לא צולח, אבל... גרשון לא מצליח לקלוט את הכדור, וזה יישאר כחול. אני לא יודע אם נייחס את זה להגנה או להתקפה, אבל גם ז'יז'יץ' וגם אנטר, שניהם שחקנים ש-70% צפונה מהשדה, שניהם מתפשרים על זריקות יחסית קשות בסיבוב, לא מצליחים לסיים בטבעת. בוא ניתן קרדיט להגנה. אני יודע. אני יודע. אני יודע. בוא חיובי, נדבר על הגן. אלייג'ה. מול קאזינס, בריינט משאיר אותו לרגע מאחוריו, לא יכול היה להכניס את הכדור הזה פנימה, אבל משתלט על הריבאונד, צריך לזרוק, עושה זאת בזמן, שמאלה מדי ריבאונד, אנטר, מי חותך, בלייזר, עבירה. יש שם איזה איש וחצי בספסל של מכבי שרצה יותר מעבירה רגילה, ספרון אבל אומר, רילקס, פאול רגיל. עמית גרשון, 33, עמית גרשון. על היד, הופ, שתיים, תילך. על היד, הופ. כל גרמון, כל הדקתי. אנחנו
קוראים לכם לבחור MVP להתמודדות? זה לא הפרטים, בסוף שובר, מתי? הוא עובר למיטב דאש טרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל! לא פרייר, לא פרייר בכלל! פטישון, לך להנטר! הנטר, אל תהיה ילד. משאירים את הכאב מאחור. סוויס רליף ספרי ג'ל, מנצח את הכאב. משחק חוץ עם הדלקן של פמפי, מתנקים וחוסכים בכל הארץ. פמפ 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 פמפי. 100 שניות לסיום הרבע הראשון, 2 הפרש לחבר'ה בלבן. קאזנס רוצה שלשה. כן, ככה זה כשהוא כל כך פנוי. היה לו זמן לחבל, להתרכז ולשים את הקבוצה שלו פלוס 4 בצד השני. אלי שבריינט מהר, מעיף את זה לאנטר, משתלט ומניף. מה, למרות המהלך האחרון שבו מכבי תל אביב מצליחה להגיע להאנטר שמגיע קרוב לטבעת, עבודה נהדרת של ג'אי ופלויד בשני צידי המגרש. גם השלושה האחרונה של קאזינס היא לאחר תנועה מצוינת של ג'אי ופלויד מלמעלה למטה. אז הנה פלויד עכשיו, לא עזרות מחוץ לקשת. גיל בני אוהב את הזריקות האלה, מעדיף חדירה, מסתבך ומאבד בצד השני, מתפרצת לחמישה מול שלושה בערך. ווילבקין עוצר, סקוטי ווילבקין is in the house, כבר ברבע הראשון. זהו? כן. מגיע לו. 11 נקודות, 3 מ-4 מחוץ לקשת. שם את השלשות האלה, העוקצות, ושם את הקבוצה שלו ביתרון. אבל יציאה נהדרת, לא מרבים בכיפורים. מגיעים כמו שצריך, מהר להתקפת המעבר. גרשון רוצה להחזיר. אוי. לא קרוב. מכבי תל אביב תלך מהר, יהיה לה 2-for-1, אבל ספירופולוס אומר, רילקס. לא, לא צריך למהר. בואו נקבל את הציפור אחת ביד. הציפור הזה קוראים ווילבקין. הציפור הזאת. סקוטי מול בני. מגיע אנטר, מדליק את החסימה. ווילבקין, ווילבקין. דורסי. בריינט פנוי, מכוון. אלייג'ה בריינט! תראה את הטוויסט. שניות אחרונות של רבע. קאזנס לוקח את הזמן. אין לו יותר מידה, יש לו עוד 7 שניות מעכשיו. עוד 5, עוד 3 שניות, 2 שניות. מנסה את הקרוס אובר, מרים. שמאלה מדי. מכבי תל אביב יוצאת מרבע, לכאורה לא מי יודע מה, עם יתרון של 4, 21-17, אחרי 10 לפברואר. כמעט חודשיים. זוסמן עד עכשיו שיחק 4 דקות ורבע. ג'י קליין חזר לפרקט, אנחנו רוצים להתעדכן גם במצבו וגם בכלל עדכון בין הרבעים. נועה, אנחנו איתך. כן, אז היו כאן ממש דקות של חרדה במכבי תל אביב. טי-ג'יי קליין ירד לקבל טיפול, עיקם את הברך, עשה טיפול קצר, הלך קצת על הרגל, הרגיעו אותנו פה, אומרים הכל תקין, הוא כבר היה מת לחזור לפרקט, אמר יאללה, יאללה. יפה, ויפה גם, תודה נועה, הזריקה הזאת של יפה, הזריקה הזאת של אנוכי, הרבה ביטחון. הרבה מאוד ביטחון, וזה באמת התחיל במקרה שלו, דווקא מהיכולת להיכנס לטבעת, לא אלמנט שמאפיין אותו, לא שחקן שהולך לקו, לא שחקן שמתקיף את הטבעת בדרך כלל, אם הוא ישפר את האלמנט הזה במשחק שלו, אז זה ישדרג אותו משמעותית בליגה הזאת. גיבר טולומיאו פותח את הרבע השני אצל ספירופולוס, הכדור אצלו מול גיל בני שמציק לו, שמציק לו, שמציק לו. זה עובד יפה, עכשיו הוא גם פנוי ללאב. פנוי ללאב. אז פותחת יפה, גלבוע גליל את הרבע הזה, עם שני סלים מהירים ושוויון. אז קודם כל, עבודה התחנה נהדרת של גיל בני, מפריעה לי הירידה להגנה של מכבי תל אביב, ולדעתי ליאניס היא מפריעה לי יותר מאשר היא מפריעה לי. דורסי. מול חנוכי, מרים את זה. כן, אז השלשות של מכבי תל אביב, זה הסיפור עד עכשיו. 5 מ-11, 45%. שבצד השני... 1 מ-5. ולדעתי גלבוע קלט השלשה הראשונה שלה, אם אני לא טועה. כן, עם הטרשטו קאו של תומסון. מאז רק החטאות. בצד שני, חנוכי לא זרק, וחנוכי זה אחד שיודע לקלוע מחוץ לקשת, אבל הוא מעדיף חדירות, הוא בצדק. מה אתה אומר? גרון אין מוב אחרי גרון אין מוב. ואני בא להגיד שאני לא יודעת כמה התרגיל הזה מתאים שם לגרשון לשחק את הפיק אנד רול הזה מהצד בתנועה. מה אני מבין? מקבל את הכדור, אנד אוף, דריבל אחד, פנימה. הצגה. 6 נקודות, 3 מ-3 מהשדה, דורסי. גם זה, אתה יודע, מוב עם פאוור על הבייסליין, עם כוח. כמה אלמנטים נהדרים של דורסי שמראה לנו כבר מחצית הראשונה. עזוב את השלשה, עזוב את החדירה היפה הזאת. לפני כן הייתה מסירה מצוינת לבריינט לשלשה. גם דורסי יודע שסיום העונה הזאת יכול להיות חשוב עבורו. אנוכי, בפינה יש שחקן פנוי, בדי ברטולומיאו.
קצת אגרסיבי מדי לדאבל טים הזה. אז הנה כאן הסייד פיק אנד רול הזה עכשיו מגיע לתוך האנד אוף, משחק בין שניים ואז חסימה, גיגול של חנוכי, עזרה נוראית של מכבי תל אביב ועמוקה מדי, אבל זה לא צריך להפריע לחנוכי, חנוכי שלו עשה מצוין. הנה קאזנס, יצא יפה מהחסימה אבל לא השלים את המהלך. שלוש הפרש מכבי תל אביב עם כדור ביד, דורסי מרגיש בנוח בהתקפות האחרונות, גם לחדור, גם להתברבר. סוחט פאול. כן, אבל מכבי תל אביב ידע מה היא רוצה לעשות עכשיו. חסימה של האטר במעבר, זה נקרא דרג סקרין, חסם את זה כשההגנה לא מאורגנת, דורסי מתקיף את הטבעת, גם במקרה הזה לא אלמנטים יקרים. הסתכלתי בתחילת ה... אתה יודע, בהכנה שלנו לשידור, על הנתונים הסטטיסטיים, משוויתי ככה בין הקבוצות, ומכבי תל אביב עדיפה על גלבוע גליל בכל פרמטר, למעט אחד, כדורים חוזרים בהתקפה. זה גלבוע גליל עושה טוב יותר ממכבי תל אביב. קבוצה גדולה. כן. פיזית. בהחלט. באחוזים מחוץ לקשת, מכבי תל אביב עדיפה, קל בחומר היום היא 6-12. גרשון! אין לו. דיברת לו מי הוא מריב את הראש, יש לו את הנטר ברחוב, סנדי קוין שנכנס הכדור אצלו, מתברבר קצת, איזו מסירה זאת, זריקה זאת. הבעיה היא לא בסנדי קוין, הבעיה היא במי שמסר לו בהתקפת המעבר שיקבל את ההחלטה. חנוכי לשלוש, כמעט. זה ריבאונד שני רצוף של דיברטולומיאו, וגיל פני עולה עליו ומודה מיד. בוא נראה את דורסי במהלך האחרון, תראה איך הוא נעמד כאן, ועכשיו יצא על החסימה, עכשיו מדביק את השחקן שלו על הנטר, איזיה קזינץ, מנסה קצת להתחכם. ההתחכמות הזאת עולה לו בשלושה, הוצאה לפועל טובה מאוד של התרגיל הזה של ה... של חסימת העומק, ובאמת דורסי חד. 8 נקודות לדורסי מהספסל, יחד עם ה-11 של ווילבקין. זה הצמד שהרגיל אותנו משחקים ארוכים בקדנציה שלהם המשותפת כסקוררים בולטים. לא תמיד שניהם באים יחד אש לאותו משחק, בינתיים הכל טוב. נתחיל אותו לומאו עם החדירה, עם הזריקה הרשלנית שאייבה פלויד מנקה ושולח קדימה את מי? הייתה לו מסירה לדיברטו לומאו, כבר בתחילת המהלך מסירה לדורסי, הוא פשוט לא רואה את זה. מתחזיב. יכול היה לתת פנימה, מעדיף את גרשון לשלוש. אז כשגרשון פנוי, ככה, כדורים נכנסים לו, ורק שלוש הפרש מכבי תל אביב. 4 דקות בתוך הרבע השני. דורסי, רוצה עוד אחת. לא טוב, ריבון נופל רחוק לידיים של תומאסון. אז תומאסון חוזר אחרי הרבע הראשון הדרשטוקאי וה... לא יודע מה מסודר שלו. מזכיר לכם, או מזכיר לנו בעצם אליסר, שתומאסון הורחק בדרייבין, אותו משחק שדיברתי עליו, בעוון שתי עבירות טכניות. גם עכשיו, במשחק הזה, הוא מוצא את עצמו לפרקט לא מעט זמן. בוא נראה מהלך אחד אחורה, תראה תפתח זיו, יש לו פה את האופציה אולי למסור לפלויד, אבל לסנדי כהן אין ברירה אלא לבוא לעזרה. ואז זאת החלטה של רכה של יפתח זיו, שלא פתח את המשחק הזה כמו שצריך. איבוד, איזושהי שטות, ירידת מתח בהגנה, אבל כאן מחכה, לא ממהר עם המסירה, מחכה שההגנה תקבל את ההחלטה ומוסר מצוין לפינה. קליין, יכול היה לזרוק, מעדיף את דיברטולומיאו לעשות את הקרוס אובר, ישיר כדור נהדר לאנטר, וזה פאול של בנייה סרור שרק נכנס. אתה יודע, יש את המהלכים האלה שהשחקן יודע שרק טוב יצא מפה, האם יצא לנו טוב פלוס או רק טוב? פה הוא יודע שיש לו שתיים. הוא יודע שיש לו שתיים, וזה מתחיל מהמחויבות של דיברטולומיאו שמתקיף את הטבעת בחמת זעם, מייצר את העזרה הגנתית, פוגע בשחקן שקרוב אליו. אין דבר. וסקסמן, 5 הפרש מכבי תל אביב. השידור בחסות. שלמות זה כשהרכז נותן מסירה מושלמת בלי להסתכל. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. מי אתה שהמשחק ייגבר בטקו? וגם מילה? אני! לא תשלח! איך תיקח? מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. מי שלוש יוצא אל דן, מגוון רכבים החל מ-20,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אל דן. הוקה, תרגישו את ההבדל. להשיג ברשת וישוס, באתר ובחנויות המובחרות. כמה זה קשה להתנתק מהמצב ולבוא לשחק כאן, להופיע? זה לא קל. דניאל הוא חבר מאוד מאוד טוב שלנו בקבוצה.
אבל אנחנו באמת באים פה בשביל לא לשחק, וזה מחזק אותנו מבפנים, הידיעה שאנחנו עושים את זה בשבילו. הייתי רוצה גם לאחל רפואה שלמה והחלמה מהירה לדניאל ססון בשם, לא רק בשמי, גם בשם מכבי תל אביב וגם בשם כל הליגה נראה לי. כן, גם בשמנו כמובן, לא פשוט, לא פשוט להתרכז בכדורסל שיש דברים שהם הרבה מעבר. יצא לנו ככה לעבור בדרך לכאן, הכניסה לקיבוץ לגנר על זירת האירוע וזה צממורת. לא פשוט. רק בריאות. רק בריאות, שהוא יצא מזה כמה שיותר מהר. עם רפואה שלמה. אפשר מעבר אחד? כן. אוטלו האנטר, אנחנו רואים אותו וטיפה את החזרה שלו לעניינים לאחר התקופה שבה גם היה התקשה וגם היה פצוע. בסוף, מה שנשאר למכבי תל אביב העונה, יש לה עוד שני תארים להילחם עליהם. יש גמר גביע מול מכבי ראשון, יש אף אחד תוקף את ג'אי ואפילו את זה כבר בסיפור אחר. ולשם כך, עם כל הכבוד להצטיינות של ז'יז'יץ', מכבי תל אביב צריכה את האנטר. ומכבי תל אביב צריכה את האנטר של השנה שעברה. ולפחות לפי התנועתיות שלו, עושה רושם שהוא מרגיש בנוח. כן, כן. די ברטולומיאו מול יפתח זיו, מקבל את החסימה מהאנטר. קליין, לשלוש. לא טוב, ריבאונד, סרור. הנה יפתח זיו, הופה! כן, לפני הכל היה שם אגרסיביות יתר, נקרא לזה כך, מבחינת קליין. אבל יש פה איזה באג בחוקה. הרי העבירה הזאת רחוק מהכדור, מה המטרה שלה? זה לעצור את המתפרצת. הנה, אנחנו רואים עכשיו פה את התפיסה. אגב, אני לא בטוח שזה שונה בהרבה מהמהלך ההוא שנשרק פאול תוקף לבלקשיר. ובלקשיר טען שסחרו, זה היה בלקשיר? כן. כן, שסחרו אותו, לא בטוח שזה כל כך שונה. ארצי עכשיו, בתוך הצבע, ארצי. גם הוא משתמש בגוף הגדול שלו כדי ליצור ספייס באוויר. ניגוד כדור עכשיו לרגע, זה חוזר לידיים הכחולות של דורסי, דימו טולומיאו בצד השני מסמן, תן לי! דורסי רואה רק את הטבעת. עכשיו הוא רואה, דימו טולומיאו דרך בחוץ. דרך בחוץ. אבל פה, אתה יודע מה, אני רוצה פה להכניע עדיין את טיילר דורסי. טיילר דורסי הגיע למחצית עוד מצוין. וגם כאן, נשרק בשליטה בסדר, יהיה לו קשה לתת את המסירות המתוחכמות. את המסירה הזאת לשחקן שמולו, שבמקרה הזה היה די ברטולומיאו ששקע לכיוון הפינה, הוא כן פגע. היכולות כאן קיימות, היכולות ההתקפיות ברמה הכי גבוהה, היכולות האלה לא יהיו במכבי תל אביב בעונה. וויקקין חזר. על חשבונו של ג'ון די, בינתיים יפתח זיו. שתף את פלויד. ארצי! יפה מאוד, ארצי! יד רכה! פלוטר ככה עם טאץ'. רק שתיים למכבי תל אביב. יש לנו בעיה, אנחנו כל פעם מדברים על שחקנים שמסתירים לנו. יש שחקנים שמסתירים לנו כשהם עומדים. ז'יז'יץ' מסתיר לנו כשהוא שוכב. הוא גבוה גם כשהוא שוכב. מסתיר לנו חבל ארץ, לא מסתיר לנו את המגרש. עד התענך אם לא ראינו כלום. קליין יורד, ז'יז'יץ' כאמור חוזר. שתי זריקות עונשין לדורסי, כי לגלבוע גליל כבר יותר עבירות לתת. למכבי יש עוד שתיים. לנו יש אופציה להציע לכם לפרוס שחקן מזיין ולזכות בשובה. מתנת. מפסקים מעוררי השראה. וימר. שלמות זה כשמחתיאים בכוונה עונשין כדי לשחות שלשה. טורנדו. עכשיו הכל מושלם. וודקה מונדלן. הוודקה הטובה בעולם. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט. כשזה טוב, רואים ישר. ארבע הפרש, מכבי תל אביב, 3:40 להפסקה. תומסון, נותנים לו להגיע עד ללוח. הזריקה שלו... בלי רגש, הולכת החוצה. וויקי. מקבל את פלויד עכשיו, רק לרגע. מפיץ את כל ההתקפה, ומרים, ימינה מדי. שיש שליחה, מריבון של סרור. סרור זה גם סנטימטרים וגם רוחב. והנה אנטר, באופי של ירידה. והנה התנועתיות הזאת של אנטר שדיברנו עליה. שוב, הירידה להגנה של מכבי תל אביב רחוקה ולהיות מדויקת. ובטח לא מושלמת, אבל האנטר עם הנחישות שלו, עם הניידות שלו, מגיע לכדור.
עוד חילוף אצל ספירופולוס, זה יקרה בשריקה הבאה. פלויד. זיו, לסרור, תוך הצבע, כל כך עמוק, איך הוא מחטיא את זה? פלויד נותן לו אבל את המתנה. פסק מן של ספירופולוס, לא אוהב את המשחק הזה שם בתוך הצבע של הגבוהים של גלבוע גליל, ולא אוהב את זה שעם כל האחוזים מחוץ לקשת וכל ההתלהבות, המרחק בין הקבוצות, שתי נקודות בלבד. זה מה שנקרא טאצ'פס. שתי נקודות. חושבים שאתם יודעים הכל על כדורסל ישראלי? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? All Your Dreams. Range Rover Evoque, במחיר שלא היה מעולם. אתה טובה! הלוואה טובה ירושלים מבנק ירושלים, ללקוחות כל הבנקים. יש פרקט ויש פרקט. מגוון פרקט עם עץ מלא. לא קונים עץ, בלי עצה. וודקה בילינגאיה. וודקה מספר אחת ברוסיה. מהבית מספר אחד ברוסיה. לי קופר, made to be different. בוא נלך מהלך אחד שבו נראה את האגרסיביות של הרכב הגבוהים של מכבי תל אביב. תראה את ג'יצ'יץ' עכשיו, בום! קוראים לזה באם. חותך את התנועה הזאת של ג'אי ופלויד, זה מגיע כתוצאה מההכנה של מכבי תל אביב למשחק. מכבי תל אביב, ודיברה על זה נועה לפני כן, היה לה כל כך הרבה זמן להתכונן למשחק הזה, בדרך כלל למשחקי ליגה, למכבי תל אביב אין זמן לעבור על הפלייבוק של הקבוצה היריבה. במקרה הזה היו מוכנים לחיתוך, אפשר לעשות זה יותר בקלות, בהרכב שני הגבוהים, גם ג'יצ'יץ' וגם האנטר. קצת פחות משלוש דקות למחצית, אנחנו בהפסקה עם ענייני כדורסל ישראלי ויש הרבה דברים על הפרק, כולל המשחק בין הפועל חולון להפועל ירושלים מיד אחרינו, שאר עניינים גם מעבר לים, זה בעוד שתי דקות וארבעים. גם ספירופולוס ככה לידינו בפסק הזמן אמר, חבר'ה, זה מלא זמן, בואו נרוץ, בואו נעשה דברים בתנועה ובואו נעשה סלים, יקנה ויחבק בשתי ידיים גם שלשות כאלה כמו של אלייג'ה בריינט שמוצא את עצמו על שמונה. זיו רוצה להחזיר? לא ככה. זיו טיפה לוחץ. בוא נזכיר פה את האספירציות של יפתח זיו. ליפתח זיו, אני מניח, כבר בקיץ האחרון רצה ללכת למקומות אחרים, הדברים לא הסתייעו, היה רוצה נגיד להיות בקבוצה הזאת שלובשת עכשיו כחול. לא היה טוב גם במפגש הקודם בין שתי הקבוצות שבו גלבוע ניצחה, למרות שהיה לו מהלך משמעותי לקראת הסוף. מתקשה מאוד גם במחצית הזו בהתקפה. אלייג'ה בריינט מרגיש חם. הזריקה הזאת שלו הייתה חזקה מדי, מכבי תל אביב על 7-17 מחוץ לקשת, זה 41%, זה לא רע. המצב של גלבוע גליל הרבה פחות טוב, 2-8. אני אהבתי לראות עכשיו את חנוכי נועל את השחקן שלו בריינט בהתקפת המעבר, למרות שלא מסרו לו פנים, עדיין הלך על המהלך האגרסיבי ואפשר אופציית מסירה פנימה. לא בטוח, היה כזה מגע משמעותי של סנדי כהן עכשיו שנשמע? לא יודע. לא יודע? לא. זה רק לא יודע. לא יודע. תומאסון מול הנטר. 4 שניות לזרוק. החליט למהר עם הזריקת קצת ארצי, בצד השני מכבי ממהרת עם סנדי כהן, עם אלייג'ה בריינט, עם הקרוסאובר, עם האנטר בתוך הצבע, את היחד, את השנייה, זריקה ענייה. טיפה צפוף שם היה בצבע עכשיו עם שני הגבוהים, למרות חדירה טובה של בריינט. יפתח זיו עכשיו בתנופה, מגיע לתוך הצבע, לא יכול לחדור. ארצי, סיבוב טוב, עולה יפה מאוד. זריק אותו שין, מרוויח. חג טוב גם לארצי, בסך הכל. ריבי קודם את הזריקה הזו לקראת סוף שעון פה, נאה יפה מאוד ללא כדור, אנחנו מסתכלים על ארצי בצד הרחוק, אף אחד לא רואה אותו פה, בריינט מזהה אותו ברגע האחרון, אבל בשלב הזה הוא כבר מקבל את הכדור ומתקיף את הטבע. מציין, אנחנו קוראים לכם לבחור, יש פרטים, יש גם שובר מתנה. לרוכשים ביטוח רכב מקיף וחובה ב-AIG, מגיע 3 חודשים מתנה במקיף וחודש בחובה. All new Capture SUV by Renault. הקשה של הפיצה. בואו, משהו צריך להרים לו, לא? אקווניר, צבעים איכותיים בטכנולוגיית USP למראה אחיד וחלק. אז מה הוחלט? נרלט!
ליאון ליאון רק 3 הפרש. או במילים אחרות, זה רבע שבו פירוע גליל מובילה 17-16. רבע הראשון הסתיים בשתי שלשות של מכבי תל אביב באיזושהי ריצונת. איך הולך להסתיים הרבע השני, ג'יז'יץ', אלסור, סאולו עדת, היה נכנס בכוח. עבירה של סרור. הסרור עבד יפה וכמובן מאוד אגרסיבי, אבל אחר הטיית הזריקה של ג'יז'יץ', צריך לדעת לאיזה כיוון ג'יז'יץ' יכול לכדרר, הוא יכול לכדרר רק ביד ימין, אפשר לו להיכנס עד האמצע, השריקה כמובן נכונה. שתי זריקות עונשין, אנטי ג'יז'יץ'. 75% עונתי יש לו. שזה בסדר גמור לביגר. אפילו 2% יותר ביורוליג דרך אגב. השנה שלו הולכת החוצה, השנייה הולכת פנים. תומאסון מול כהן. עובר אותו, מגיע לתוך הצבע יפה מאוד, אבל היד קצרה בסוף, והנה מתפרצת בצד השני, עם וילבקין, יש לו את סנדי כהן ברחוק, מסמן, תן לי לאלי, הוא... זה כבר לא יקרה. וילבקין מרגיש בנוח מול ארצי. שוב הולכים לז'יז'יץ', שוב ז'יז'יץ' הולך ימינה, כמו שאתה ציינת מקודם. פעם הוא מחטיא, בריינט לא מצליח לתקן. חנוכי לתומאסון. הוא רואה יותר מדי כחולים מולו, משחקה לכל החבר'ה בלבן, עכשיו הם מסתדרים. לא ממהר פה בשביל 2-for-1. מרים תומאסון, מדויק. פסק מנצ'רופולוס, רק נקודה הפרש. אני חושב שהבעיות מתחילות של מכבי תל אביב מתחילות מרמת הביצוע בהתקפה המסודרת. דברים שעבדו כשווילבקין מציל את זה בהתחלה, עכשיו קצת יותר קשה. וכאן היציאה הזאת, שלקה, זה מסדר את הרגליים. טוב, נסיכה של תומאסון, טוב, אתה הבטחת לי משחק. כן, למה לא? למה לא? חושבים שאתם יודעים הכל על כדורסל ישראלי? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? מברגה? לך על הנטר! הנטר, אל תהיה ילד. קיה פיקנטו, המיני הנמכרת בישראל, בגרסת ג'יטי ליין, מעוצבת וספורטיבית. התגעגענו לקהל. DVD, share the moment. אתה שהמשחק ייגבר בטקו. וגם מילה? אני! לא תשלח. איך תיקח? הלוואה מההורים. אין מצב. אז מי קל? הלוואה ב1.5% ריבית פחות מהבנק. לפרק הבא נקרא סנדי כהן רע וטוב, אוקיי? סנדי כהן לוחץ פה על תומאסון, מתקשה להחזיק מעמד, תומאסון לא אמור לעבור אותו. מצד שני, סנדי כהן כל כך אטלטי ומהיר שהוא יכול איכשהו לחפות על הטעות שלו, כי סנדי כהן שומר על השחקן עם הכדור קודם כל כדי למנוע לנתק אותו מהמשחק. לא הצליח, אבל מדובר פה בסופר, מגה, דופר, פאר אקסלנס, אטלט. רפרנס, רפרנס. פאר אקסלנס. אהלן. שהצליח איכשהו לצאת. קופי, אנחנו איתך. רגע, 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 לא שומעים אותך, עכשיו תנסי. יאניס אומר, סלים קלים מדי, תומאסון קל מדי, פתח זיו מסירה קלה מדי, אתם לא אגרסיביים. תודה נועה, אנחנו עם כמה? 17 שניות להפסקה. וילבקין יוריד עכשיו איזה 7-8 שניות, לפני שיקרא לפיק אנד רול. זה הולך לדורסי, 7 שניות. מול חנוכי, מרים את זה על הפרצוף שלו, זה בחוץ, ריבאונד. חנוכי עודף לסרור, המחצית הראשונה מאחורינו. צמוד, שקול, עם הרבע הראשון היה 21-17 למכבי, הרבע השני הוא 20-17 גלבוני. הגיע מוכן, לפחות על פי המחצית הראשונה. המשחק הזה הוא פחות או יותר שוויוני. צריך להגיד אבל שסגנון האימון בגלבוע הוא שונה ממה שאנחנו רגילים. הדומיננטיות של עוזר המאמן בגלבוע היא... יותר גדולה באופן משמעותי ממה שאנחנו מכירים מכל קבוצה אחרת. אלייג'ה בריינט מניח 2. היום יום הולדת אלייג'ה בריינט. מזל טוב, יפתח זיו על נפצע ולכן לא ירד להגנה במהלך האחרון. מרפק שמאל. כן. עושה רושם שהוא בסדר, קורא אליו עומר אסטרון. בוא
נראה איך זה קרה. פתח בנחיתה על הפרקט. אנחנו רוצים לשמוע עדכון מחצית משני הספסלים, אנחנו איתך נועה. אבישי גורדון אומר, צריך לעצור את שלושת הגארדים בצורה טובה יותר, להמשיך בירידה להגנה הטובה, מנגד מכבי תל אביב ממשיכים ואומרים אגרסיביות, זה המפתח למחצית השנייה. כן, תודה, יאניס דיבר על זה גם בפריגיים וגם בפסקי הזמן. עדיין הקבוצה שלו פתחה טוב את החצי הזה עם הנקודות הנאות של אלישה פריינט, היום בן 26. כן. בהחלט. אבטרי. יחסית. תומסון, נותן את זה לג'אי בפלויד, בלקשיר. תמיד יעדיף את החדירה על זריקה ממרחק, הוא בצדק. בטאץ' נהדר עם הלוח. אני לא יודע, מסס בתחילת המהלך, בלקשיר, זה מהלך שיכול להיות טיפה יותר אגרסיבי בו, אבל מגיע די בקלות לטבע, מול בלייזר. דקה בתוך הרבע השלישי, ווילבקין, מול פלויד. אומר, תנו לי לבד, אני לוקח אותו. או שזורק מעליו, כי אין הרבה זמן, לשון ה-24, הזריקה הזאת באה בזמן אצל בלייזר, לא מדויקת. לא מדויקת. אבל מסירה נהדרת של ווילבקין אולי חיכה שנייה אחת יותר מדי. ארצי. חודר פה יפה ומניח את השתיים, נתנאל ארצי. ויכול להשוות מקו עונשי. גם לא ידוע כאיזה פנטרייטור גדול, אבל תראה פה, כדרור, כדרור. על היד החלשה לוקח את בלייזר לטיול, עבירה שלישית של בלייזר אם אני לא טועה. ועבודת הגנה לא טובה של בלייזר, ממש לא הפעם הראשונה במשחק הזה. שמע, מכבי תל אביב היא קבוצת ההתקפה הכי טובה בליגה עם 91 נקודות, היא גם קבוצת ההגנה הכי טובה בליגה, היא סופגת פחות מ-75, זאת אומרת שהיא צריכה לנצח 91-75. אפשר ללכת. כרגע היא לא כל כך בכיוון של צבירת הנקודות, קצת יותר בכיוון של הספיגה. קחו את זה בחשבון. אבל אלה דברים שמכבי תל אביב אמורה לעשות טוב יותר. גלבוע לא הוכיחה עד עכשיו איזו יכולת כליה יוצאת דופן מחוץ לקש 3 הנקודות, 3 מ-10 ל-3, יש לך שחקן שמגיע עד לטבעת, בהרכב שבו ביג גאי כמו ז'יז'יץ נמצא, לא סביר. נשמע, מאז שבובה של לילה חדרה לחיינו, אי אפשר שלא להסתכל ללוח תוצאות ומשחקים, בלי לומר תקו תקו שוויון כשזה קורה. עכשיו, היתרון הוא של הקבוצה המקומית. אבל לא היה את ה... זהו, שהייתה פה תקלה על הלוח, והרבה זמן זה נעמד על 40-39. עכשיו שוויון, תקו תקו שוויון. תראה, וסקוטי ווילבקין מגיע לזריקה הזאת לאחר שהוא מקבל שמירה כפולה וערנית באופן יחסי מנתנאל ארצי. איזה סל של יפתח זיו! זה סל של כוח ושל רגש. חתך פה פצצות כל הדרך, ואז הוציא משהו רך ונקי. ומישהו בגלבוע אמר, אולי במחצית, חבר'ה, אנחנו מתקיפים את הטבעת. אנחנו הולכים לטבעת, וזה נעשה בקלות על הרגליים הטיפה היפות של ווילבקין, ודיברנו על הנוכחות של ג'יש בפנים, זה היה טיפה אירוני, כי אין שום נוכחות הגנתית של ג'יש בפנים. יפתח זיו, נתן למשחק לבוא אליו במחצית הראשונה. דורי סער על הפרקט. זה אצל ספירופולוס. לראשונה הערב, זיו, אחת משלוש היום מקו העונשין כועס על עצמו. שתיים מפרש, גלבוע גליל, שתי דקות בתוך המחצית השנייה. שוב ווילבקין, דור סינה שם על החסימה. ז'יז'יץ', סירה לא מספיק טובה, חוק מן הסל, בלי מבט פנימה. זה הולך לאיבוד. ההיסטוריה תדבר על מהלך האנדוף הזה של ג'יז'יץ' ווילבקין כאנדוף פרום הל. הדרך שבו מכבי תל אביב הפסידה את משחק היורוליג בוולנסיה, אחד המשחקים היחידים הכי משמעותיים של העונה, הכי כואבים של העונה. וז'יז'יץ' הגיע למשחק הזה בתקופה נהדרת, אולי העוגן ההתקפי של מכבי תל אביב, כמעט ולא מחטיא מהשדה. פלויד, פעם ראשונה אין לו. פעם שנייה ארצי אולי מרוויח יותר. אין אנד אאוט אנד אין. גלבוע גליל מרגישה עכשיו בנוח ברבע הזה, היא בפלוס 5. אז זה לא היה לה בתחילת המשחק. ווילבקין מאבד, ארצי יוצא קדימה, יתרון מספרי ללבנים, הכדור הולך לתומסון, עוצר, מעדיף בצד השני, יפתח זיו. בלקשיר, על סער! שתי זריקות. יופי מתפרץ של גלבוע, למרות שארצי מסר טיפה באיחור את הכדור הראשוני לתומסון,
אבל כאן אם אנחנו הולכים אחורה, אנחנו רואים את הדומיננטיות של גלבוע מתחת לסלים. עוד נקודות בהזדמנות שנייה. מצד אחד, ג'אי ופרויד מעופף, מצד שני, ז'יז'יש נכנע במאבקי גובה וכוח פעם אחר פעם. חושבים שאתם יודעים הכל על כדורסל ישראלי? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? פתרונות הנדסיים זה אלומלייט. אלומלייט. כשזה טוב, רואים ישר. הונדה CRV, עכשיו ב-1299 שקלים במשך 60 חודשים. בית או חוץ, ליגה או גביע, העיקר שתבוא כמו שאתה ותשתה משהו. גולדסטאר. פומה סלקט. שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין. פקטורי 54. פומה. בכל מפגש עם החבר'ה זה ברור. עם אינוקסי 5 אתה חזק מול הגנטיקה. למה אתה מרגיש שהשנה עשית ככה את הקפיצת המדרגה שחיכית לה? האמת שאני מרגיש שיפור, מרגיש שיפור. אני חושב שהבנתי את הקונספט, אני חושב, זה כאילו יותר בא מהקבוצה, וזה מה שעזר לי להבין כאילו מה לשפר, מה לא, ולא להכריח דברים. ולמדתי גם לקבל, הקשבתי יותר אז היה ליאור, ולמדתי להתחיל להקשיב יותר למאמנים, מה אני צריך לעשות על המגרש. והדברים הקטנים האלה שבאמת הבנתי מה רוצים ממני בסוף, גרמו לי לשפר דברים מסוימים, כמו קליעה, כמו תנועה בכדור, כמו ללכת לריבאונד. ממש להיות בוגר יותר במגרש, ולהיות יותר אחראי. כן, ליאור זה ליאור ליובין כמובן. שוחחתי עם משפט או שניים, עם ארצי ככה בהפסקה. בקולו שלו, בחיקוי של... לא, בקולו המקורי, ואמר לי, אני מרגיש טוב, אני עושה הכל טוב, אני צריך שהכדורים ייכנסו לי. אז הכדורים נכנסו לו, זלגו לו, ופה שתי נקודות שמרוויח יפתח זיו על ההחטאה הזאת של בלקשיר, ופתאום זה 8 הפרש גלבוע גליל, out of nowhere. 12-2 בהזדמנות שנייה, ריצת 13-4 מפתיחת הרבע הזה לקבוצה המקומית, ויפתח זיו חטף עכשיו בפרצוף, זה משחרר את קליין פנוי, זריקה שלו בחוץ. פתיחת חסימה של טי-ג'יי קליין שם על יפתח זיו, ואנחנו ראינו דברים כאלה נשרקים, אבל בוא נראה את המהלך, חפש את יפתח זיו, הנה יפתח זיו ליד טי-ג'יי קליין, כאילו שמבטר הולך אחורה, טי-ג'יי קליין לא מייצר את המגע איתו. כמה רכזים ישראלים יכולים להגיע ככה לטבעת? אפס עגול. אפס, רק יפתח זיו. ארצי לשלוש! ארצי מדייק! איזה בליץ עכשיו של גלבוע גליל, היא בפלוס 11, הכל הולך! 21-5, זאת הריצה לטובת החבר'ה בלבן, ווילביקין, אולי עם קליין, מצמקים קצת, לא ככה. ריבאונד גלבוע גליל. תומאסון, מול דורסי. בלקשיר אומר, תן לי את הכדור, אבל דרך יפתח זיו. תומאסון נותן עכשיו לזיו, שרוצה שלשה בעצמו. אין לו ז'יז'יץ' אבל נוגע אחרון בכדור יחד עם קליין. איזו טרגדיה או קומדיה של טעויות. אבל זה שוב נובע מהמגע הפיזי שמייצרים עם טי-ג'יי קליין כל הזמן. נועה, אנחנו איתך. רגע, רגע. נועה, תברי לנו. פולס משתגע, אומר, קבלת ההחלטות צריכה להיות מהירה יותר. זה נראה שאתם חולמים, הם תוקפים אותנו כמו מטורפים ואנחנו פשוט עומדים ומסתכלים. מה שנכון, נכון, וגם עכשיו הם מביטים על חדירה 1-0. אבל תראה איך הם מסתכלים יפה. מסתכלים זה יפה. מסתכלים. אחלה כדורסל משחק את גלבוע, ומכבי תל אביב מסתכלת. תומאסון משייט לו, והריצה נמשכת. היא תימשך אולי גם אחרי עוד איבוד כדור תל אביבי, איזה רבע בלהה של מכבי תל אביב עד עכשיו. כן, וזה מוזר, היית אומר, אוקיי, קבוצה שלא רגילה לנוח שבוע, אולי אתה תרגיש איזה סימני חולדה דווקא בדקות הראשונות, לא בדקות הראשונות של הרבע השלישי. כי בדקות הללו היא חטפה 18 נקודות בארבע דקות. זה לא משהו שהיא מקבלת ברבע. ממש לא, ויאניס מנסה איכשהו לפתור את הבעיות בעמדה מספר 4, טי-ג'יי קליין, אנחנו פה רואים את עמדה מספר 4 של מכבי תל אביב. הנה קלויארו, הנה עומרי כספי, אז כאן עם בלייזר דברים לא יסתדרו, סליחה, עם טי-ג'יי קליין לא יסתדרו, אולי עם בלייזר עכשיו בעמדה מספר 4. חנוכי רוצה בצבע על ווילביקין. זיו לא רואה אותו, זיו כן רואה את בלקשיר. שתיים קלות על הפרצוף של בלייזר, והבליץ נמשך.
24. תוצאת הרבע השלישי, יהיה פה פסק זמן של פרופולוס, תומאסון ילך לקו לעוד שתי זריקות. וואו, איזה רבע מטורף עד עכשיו. כמה פעמים ראינו שחקן של גיבוע בעמדה מספר 4, תופס מיקום על הארבע של מכבי תל אביב עם יתרון גובה, עם יתרון פיזיות ועם יתרון כדורסל, זה כמעט ולא קורה. גיבוע מנסה וחושפת כרגע את כל החולשות של מכבי תל אביב. שחקן מצטיין, מתחילים להיערם לנו פה אופציות לאחד כזה, אתם בוחרים, על פי הפרטים הללו, בסוף זוכים בשובר, מתנת. בירה 86, להשיג עכשיו באריזה החדשה. ווישור, ביטוח החובה הכי זול בארץ. ווישור, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם. סדרת הפרימיום של זוגלובק. כשיושבים עם החבר'ה לראות משחק, מארחים מוגזם. וואו. אני אומר וואו, כי אנחנו קרובים לספסל של ספרופולוס. כל הזמן אנחנו קרובים לספסלים של היוונים. גם הוא מכיר את הנתונים הללו. 24, 8 מ-11 ו-2 מ-6, זה גם פי 2 כמעט יותר זריקות. 6 אסיסטים מול כלום ושום דבר. וספרופולוס עם אשן שיוצא לו מהאוזניים, אבישי גורדון, הפוך. רגוע, שלום. זאת המילה. ואנחנו הקשבנו לדברים שיאניס פרופולוס אמר, הוא בעיקר אמר כל הזמן פסטרק, פסטרק, פסטרק. כלומר, היכולת של גלבוע להניש בהתקפות מעבר, גלבוע מגיעה לכל מקום שהיא רוצה, ומתקיפה ומגיעה ליתרון מספרי בהתקפות המעבר, זה נובע, אנחנו נחזור על זה פעם אחר פעם, מהבעיות של מכבי תל אביב בהתקפה מסודרת, ומבעיה של ריכוז ומשמעת בירידה להגנה, ואמרנו את זה בלי להוריד שום דבר מהתצוגה הפנומנלית של גלבוע עד כה. הפרש 22 נקודות ב-4 דקות ו-50. זה מה שקולעת גיבוע גליל על הראש של מכבי תל אביב ברבע הזה. מי היה מאמין? מה עושה מכבי תל אביב? הולכת לבריינט, בריינט עכשיו להנטר, שניים עליו, הנטר מתעלם משניהם וסוף סוף עוצר את המפולת בסל טיפוסי. סוף סוף מכבי תל אביב מצליחה לפתור את הבעיות ההגנתיות על ווילבקין שגלבוע מציבה בפניה. כלומר, ארצי מתחיל עליו ואז חילוף הגנתי. את החילוף ההגנתי של ארצי, מכבי תל אביב ניצלה כדי לעשות סל כאן. תומאסון, מקילומטר. תומאסון! מה זה הטענח הכי רחוק פה? זה בג'אן? הטענח הרחוק. הטענח הרחוק. 18 הפרש. אין למכבי תל אביב תשובות, יש לה פה ושם נקודות, גם כן בקושי 6 ב-6 דקות, אבל היא חוטפת כל התקפה וחוטפת גם ממרחק. פלייזר, פנימה לאנטר, תומאסון פאוול. ומה יפה כאן, מעבר לדיבור של תומאסון עכשיו עם האנטר, כן? שזאת עבירה קבוצתית הראשונה של גלבוע עד עכשיו. אנחנו בדרך כלל אומרים, באים בטענות לקבוצה, איך חטפתם כל הרבה נקודות וגם לא עשיתם פאולים. אז הנה, מכבי תל אביב חוטפת סל כל התקפה, ביצעה כבר 4 עבירות, גלבוע שומרת כמו שצריך, ביצעה עבירה אחת, עבירות זה כשאתה שומר רע, זה לא כשאתה שומר טוב. מי מצטיין, אתם בוחרים, יש שוברים. מתנת. והנה הוא עובר למיטב דש טרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל! לא פרייר, לא פרייר בכלל! וודקה בילינגאיה, וודקה מספר אחת ברוסיה, מהבית מספר אחת ברוסיה. אפס! אפס! מגוון רכבי 0 קילומטר, עכשיו בליס פור יו. גרילי ברויל קינג מ-1,590 שקלים, להשיג באתר ובסניפים. חנוכי לתומאסון, מרגיש המון ביטחון תומאסון עכשיו, יכול פתאום להרים, מעדיף את המסירה לפינה ליפתח זיו, קצת תקוע שם מול ווילבקין. תומאסון. אנטר לא מתפתה, בלקשיר חייב עכשיו לזרוק לסוף שעון, זה בזמן, אבל עוד לפני כן, עבירת תוקף. עבירת תוקף, גרי בלקשיר. אוקיי, זה מגע שראינו שלפעמים נשרק, לפעמים לא נשרק, בוא נראה את זה. מין הוק קצר. אבל זה לא הוק. זה ג'אב. ג'הייבה.
בדיוק. לא יודע לגבי השליטה האחרונה. עבירה שלישית, מאוד משמעותית. אלייג'ה בריינט עכשיו, עם החדירה, אלייג'ה בריינט, מחטיא, כן, של פלויד, מתפרצת בצד השני, קאזינס כבר בתוך הצבע, עושה את הסבסוב, קאזינס, מחטיא! אנטר על הריבאונד, שולח קדימה את בריינט, נזהר שם, כמעט מאבד שם, מאבד, תגיע שם משתלט, ג'אמבול! והקהל פה עכשיו מבסוט, והוא מבסוט, כי הקבוצה שלו נותנת פה הצגה ברבע הזה, בכל אספקט. אז תשמע, כמה מהלכים גדולים, מהלכי אנרגיה גדולים של ג'אייבה פלויד פעם אחת, אחר מכן של אוס בלייזר שמגיע מאוד ערני ומונה הסל, אבל המהלך מסתיים מסירה רעה של הנטר. כשהוא מוסר את הכדור לבריינט, בריינט בתפיסה אין לו לאן ללכת, אז הנה פלויד מונה את הסל הקל של בריינט, תכף נראה את בלייזר מגיע כאן, וכאן זאת מסירה לא טובה, כי עד שבריינט משתלט על הכדור, תומאסון שם בפרצוף שלו. אומר לנו גיא לוינקרון באוזן, האורך שלנו, זה גליץ' שמזכיר את שמעון גרשון. לא, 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 fight for the ball. שמעון גרשון היה יורד לגליץ'? היה. הגליץ' האחרון שאני זוכר זה התקליט של להקת המשולש. יו, איזה שיר, הלו. איך קראו לאח שלו? סבי. סבי ו... ומלי. כן. זה היה חתיכת גליץ'. שמיים כחולים, משהו כזה. כן, כן. אלבום מופת. לעכברים בלבד. אנטר מתחת הסל, כן, אז אנטר ואלייג'ה בריינט, אלה היחידים שקולים במכבי תל אביב ברבע הזה, הפרש יורד ל-15. אבל עוד פעולה התקפית טובה של בלייזר, זיהה את השמירה הכפולה בסוף שעון, היה לו מספיק פסון כדי לחכות עם זה שנייה ואז ימסור את הכדור. חנוכי. גרשון. שוב חנוכי סוף שעון, 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות, חנוכי קשה, אבל מדויק. פיידאווי ג'אנט שאט, מרגיש שהוא יותר גבוה ויותר ארוך מהשומר שלו, ומניח 2. שמע, גם בהפסדיה הגדולים של מכבי תל אביב ביורוליג והיו לו מעט כאלה העונה, אני לא זוכר שהיא חטפה 27 נקודות ב-7 דקות. אז זה קורה עכשיו, וזה קורה בגנר. וזה 17 הפרש. באמת משום מקום. מכבי תל אביב רוצה למזער נזקים עד ההפסקה בין הרבעים עם ווילבקין. נעלם לגמרי מאז הרבע הראשון הנהדר שלו. יופי שכדור בריינט נותן, אבל לא מספיק טוב בשביל לעבור את הידיים הארוכות של ג'אייבה פלויד. ובצד השני יתרון מספרים ללבנים. זאת אומרת שגיל בני בפינה פנוי, פלויד תחת הסל מתקשה. אבל הכדור הזה יישאר מקומי לעוד 16 שניות בפוזיישן הזה. תשמע, ג'אייבה פלויד הוא לא השחקן הכי טכני בעולם. ואין לו את הזריקה הכי נקייה בעולם, וגם את היסודות הכי מובהקים ומרהיבים בעולם. אבל הוא all over the place. שתי נקודות, 4 אסיסטים, 6 ריבאונדים, אבל נמצא בכל מקום, נוגע בכל כדור, משחק אגרסיבי ומחויב. אני מאוד נהנה לראות אותו מתחילת העונה. דרופ, אוף דה בול, דרופ, שתיים. עומר אסטרון מזהה עבירה של אלייג'ה בריינט, אוף דה בול. הייתה בתחילת המהלך, ביציאה לחסימה, וזו אחת הבעיות כשאתה נמצא כבר בבונוס. אז כל עבירה כזאת רחוקה מהכדור, עוד שתי זריקות. כן, הסביר יפה סטרון להועיל בי כמה היה שם, הייתה פה, הנה עכשיו הוא מסביר גם לבריינט עצמו. You have to give him the feeling of movement, את היכולת לזוז. אתה לא יכול לרתק מישהו, כך סטרון מסביר. לרתק זה מ... מהשידורים של מירי ואריק זאבי, לא? של קורפל גם, ודאי קורפל, נכון. 65-47 גלבוע גליל, וזו עבירה של קאזנס שיש לתת לגלבוע גליל, למרות ש... היא הייתה מיותרת, בכל מקרה. תגיד, מורה הוא מחנך מישראל, זה לא רומנו? רומן. אז למה אנחנו מרגישים שיש לנו דז'ה וו רק עם אסטרון? תסביר, מחנך. אתה יודע מה, אני רוצה להגיד משהו על עומר אסטרון. עומר אסטרון תמיד היה, מהרגע שהוא הגיע לליגת העל, אתה יודע מה? מהליגה לנוער. תמיד הוא היה כישרון.
יש כישרון שאפשר לזהות גם אצל השופטים. אתה יודע, חיית שיפוט, מכיר את הכל, אבל עושה רושם שבשנה שתיים האחרונות יש פה גם איזושהי בשלות ובגרות, משהו בהתנהלות שלו על המגרש, פחות מרגיש לפעמים שהוא עכשיו הוא בוער ועכשיו כולם צריכים להיזהר. אתה יודע, אני ממש מתחבר לעניין הזה של המורה ומחנך. לאט לאט נרגע, יודע את מקומו, מכיר בסמכות שלו וגם השחקנים לדעת. אין עבירות לתת עכשיו גם לגלבוע גליל אחרי שתי עבירות מהירות. בעשר שניות האחרונות, דורסי, תף שעת, וופה, נתקל בטעות ברגל של חנוכי, וחנוכי מחייך, אומר, לא התכוון. אבל הוא תמיד מחייך, חנוכי. כן, משחק טוב בחנוכי, היום זה בטוח. משחק מצוין לגלבוע גליל עד עכשיו, כדור אצל קזנס. תראה את הנטר, וזה שמצוות עליו, קזנס אומר, יש לי רגליים יותר טובות, אני לוקח אותו לסל, וסוחט עבירה. הרבה אופציות יש לכם כדי לבחור שחקן מצטיין, אתם בלבד בוחרים אחד כזה, אולי זוכים בשובר מתנת. תגידו ביי ביי לעולם הישן ותכירו את קארוויז, המהפכה החכמה של רכב יד שנייה. הקהל בחר, פנדור טובה יותר פי חמישה מהמתחרים. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. וודקה 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה, להשיג ברשת בנה משקאות. All Your Dreams, Range Rover Evoque, במחיר שלא היה מעולם. ניתן לך שני מספרים. טוב. שני מספרים. כן. 30-11. זהו. מה המספר השני? 30. וואו. זאת תוצאת הרבע השלישי. 30. בלייזר עם הסיבוב. בלייזר ילך לקו לשתי זריקות. דבר איתי על בלייזר. קודם כל יופי של פעולה של בלייזר, ובלייזר לאחר מחצית ראשונה בעייתית ובעיית עבירות, הצליח לחבר כמה פעולות טובות, גם הגנתית, גם התקפית. עדיין, באיזה סרט, עכשיו מכבי תל אביב הולכת לבידודים של אוז בלייזר. זה מראה שיש איזשהו ייאוש מכל האופציות האחרות. מכבי תל אביב כרגע בהרכב של שלושה מובילי כדור, שלושה מקבלי החלטות נקרא לזה, עם די ברטולומיאו, דורסי ובריין. הבידודים האלה של בלייזר זה לא ילך לאורך זמן. קולע מקו העונשין, בלייזר בליגה ב-10% גבוה יותר מאשר ביורוליג למשל, 78 במחוזותינו. למה זה אל דווקא? שאלה טובה. הטבעות יותר גבוהות. אז הערים יותר רחוקים בדרך חזרה או משהו כזה. 16 פרש, יותר גבוהים. דיישה בריינט לוחץ עכשיו את קזינס. תכף נכנסים לדקה האחרונה של רבע אדיר של הקבוצה המקומית. חנוכי מסדר את הכתפיים, מרים את זה. חזק מדי, ריבאונד נופל בידיים של קאזן, שני כחולים מאחוריו. לא מנצל את זה, רוצה לעשות משהו חדש, יצירתי. מול די ברטולומיאו, לוקח אותו לסל, מסתובב בחוץ, כדור חוזר אנטר. די ברטולומיאו עכשיו מרים את הראש, דורסי אומר, אני פנוי בצד השני, תן לי לאלכסון. לא נותן לו, מעדיף בקרוב את בריינט. עם אחד על אחד, עם הלוח, בלי נקודות, אבל עם ריבאונד. ועם 10 שניות להתקפה מעכשיו. שוב רוצה את הפוסט-אפ. שוב מגיע קרוב אל הסל. ושתי זריקות. אוקיי, החלטה מעניינת של מכבי תל אביב בהתקפת המעבר. עוד פעם, יציאה מאוד איטית להתקפת המעבר. אבל אז הולכים לאלייג'ה בריינט. פעם אחת ג'י.אי. ופלויד מתערב. פעם שנייה כבר סוחטים אחריו. אורי סביר, התגלגלנו אליו. הוא מספר לנו האחרונה. שבהפסד האחרון שלה בגן נר, בנובמבר 2018, מכבי תל אביב ספגה מגלבוע 35 נקודות ברבע. לדעתי, אנחנו היינו פה. זה היה הרבע הראשון, אז אם אתה זוכר. אבל היא גם קנה 33 בצד השני. כרגע היא עומדת על 30, כך שהשיא הזה לא נראה לי שבר. 30 ספיגה כמובן. אבל בכל זאת, איך שלא יסתיים הרבע הזה, זה רבע לגזור ולשמור. אני החלום, אין לי הרבה חלומות בחיים, אתה יודע, גיל, אבל יש לי חלום לקבל צילום של חדר העבודה של אורי סביר. יש שם בטח איזה גזירי עיתון על כל הקירות שם, כמו, אתה יודע, כמו איזה סרט על תיאוריות קונספירציה. אני אורי סביר, שלח לנו תמונות מחדר העבודה שלך, אנחנו רוצים להבין איך המנגנון הזה עובד. תודה. ב-P
פלוס 14, קאזנס, מסתכל על השעון, יש הבדל של שתי שניות בין זה של ההתקפה לזה של הרבע, הכדור הולך לגיל בני, זורק חצי מרחק, מדויק, גיל בני, דורסי ממהר, שתי שניות, שנייה האחרונה, הוא כבר לא זורק, רבע מפלטי מבחינת גלבוע גליל, רבע שהיא מסיימת אותו במינוס 16, בפלוס 16 סליחה, אחרי שהתחילה אותו במינוס נקודה, ואת הסטטיסטיקה של הרבע ההוא, הרבע האחרון עכשיו, אוקיי. במסגרת, עם תמונה וזכוכית והכל לתלות ולגזוף ולשמור. עזוב, אני עדיין באלה מהתמונות של אורי סביר שם. כן, אז חוגים המקורבים לסלון של אורי סביר. מספרים איך נראה הסלון שלו באמת, חנוכי יפה חודם, חנוכי מסיים, חנוכי הוא כבר בדאבל פיגרס על 10. תגיד, על מה יאניס פרופולוס דיבר בין הרבעים? בטוח דיבר על מהלכים הגנתיים כאלו, לא? אנחנו איתך, נועה, מה באמת נאמר שם? לגמרי, לגמרי, האוזמן, אז יאניס מתחיל ואומר, תקשיבו, יש קודם כל זמן. הם קלו 30 נקודות ברבע השלישי, זה נשמע למישהו מכם הגיוני? תשמרו, אם אתם רוצים לנצח ולחזור למשחק, רק תשמרו. כן, זה ברור, תודה נועה, בינתיים הם גם עם פואנטה מתחת לסל, דנק של הנטר. כן, אבל אם מכבי תל אביב לא תהיה מסוגלת לייצר עצירות ותאפשר לגלבוע לטייל ככה לטבעת, אין לה שום דרך לחזור למשחק הזה. וחנוכי בלי כדור מגיע לכיוון הטבעת בקלות, משחק בין גבוהים שלו ובלקשיר, קל. זאת עבירה על יפתח זיו, לטובת איתי קנטה, החבר שלי ששואל, יפתח זיו, ככה יתרומם לסל, מה הגובה שלו, בן כמה הוא, מה הסיפור? אז בבקשה. קנטה תרשום, 1.91 מטר, בין 26 תכף, סך חתיכת סיבוב, היה גם בהרצליה וגם באשדוד וגם בנהריה, כבר מהעונה שעברה בגלבוע גליל. אוהבים אותו פה והוא אוהב את הקבוצה, בצדק. עבירות, כבר מתחילות להישרק ברבע הזה. שתיים כאלה כבר נשרקו. כן, אתה יודע מה, גיל, בוא נגיד משהו לשופטים. אתה ואני ככה החלפנו מבטים על איזו שריקה פה ושם. ועדיין, השופטים מחזיקים את המשחק, שקט, נינוח, וקודם כל זה אמור להיות מובן מאליו, בסך הכל אני חושב שהשיפוט לאורך רוב העונה הוא שיפוט טוב. בשבועיים האחרונים היו כמה משחקים ששופטים איבדו שליטה על המשחק, גם השופטים שנמצאים פה היום. היום ציון לשבח. וציון לשבח גם לאנטר על עוד נעילה אחת בצבע של יריב על הגב, הוא מודע לזה שהוא פיזית יותר גדול ורחב וחזק מכולם. עכשיו חטיפה, דורסי הולך להטביע! ומכבי תל אביב פותחת את הרבע הזה כמו מכבי תל אביב. עם הלחץ, עם ההתלהבות, עם האנרגיה, ותראה את כל הספסל, כולם קמו עכשיו לקבל את דורסי ואת האנטר ולהגיד להם, תמשיכו ככה. ובדיוק, זה האנטר. האנטר, הפלוס מינוס שלו עד עכשיו חיובי, שז'יז'יץ' מינוס 23. זהו. אתם יודעים שאתם יכולים... תורידו ונשתמע. אז הנה מכבי תל אביב נראית הרבה יותר טוב בפתיחת הרבע הרביעי, אגב טעיתי לגבי הפלוס מינוס של ז'יז'יץ' במינוס 14, אני מתנצל, מינוס 23 זה קליין, אבל מכבי תל אביב הולכת פנימה. הולכת פנימה, לא מסתמכת על ניסיונות של ווילביקין להציל את המולדת, קצת מפעילה לחץ על כל המגרש ומייצרת איבוד כדור של גלבוע, ובעיקר מנסה עכשיו לטעת קצת חוסר ביטחון בהרכב של גלבוע, זה זמן נורא לעשות את זה. כן, היינו כבר ב-18 הפרש, פתאום זה רק 12, וכאמור הרבע הרביעי רק יצא לדרך לא מכבר. בכדורסל אנחנו יודעים זה משחק של מומנטום, ומכבי תל אביב האלופה תרתי משמע גם למחוק ריצות, למחוק פערים גדולים בזמן קצר. והנה כמעט עוד חטיפה. יכולים לשאול את הפועל חולון על העניין הזה בחצי גמר גביע המדינה למשל. עדיין, תומסון ליפתח זיו, מקפיץ אחד, מקפיץ שתיים, יכול היה לזרוק. אפקט האנטר.
תל אביב אוהבים את זה. אוהבים את המחויבות עכשיו, זיו. אוהבים גם את הדיפלקשן הזה של די ברטולומיאו, זו מכבי אחרת עכשיו. או, זו גם החלטה בעייתית מאוד של יפתח זיו, שעל אותו קו מסירה היו לו שני שחקנים, גם קזינס, כך שזה מפריע. שחקנים שם מבטלים אחד את השני. בקשיר יכניס. תומאסון. משאיר את דורסי על הגב, אין לו נקודות. סנדי כהן על הריבאונד, די ברטולומיאו אומר, תן לי, אני לידך, מקבל. ג'ון די. על הבייסליין תקוע מול שניים, מוציא לסנדי כהן. דורסי, בלייזר פנוי מצד ימין, מעדיף את החדירה, בלייזר ובצדק. הריצה התל אביבית נמשכת, הרבע הזה הוא עם 8-2 ו-8-0 בפחות משתי דקות לכחולים. קזנס מתברבר. למי? לזיו. נפתח, 7 להתקפה, 6 להתקפה. קאזינס חופשי לחבל, זה שטוח. בלקשיר על הכדור החוזר, כדרור אחד, מוציא לתומאסון. סייד פיק אנד רול עם בלקשיר, הכדור הזה הולך לרחוק, לזיו, 4 שניות, 3 שניות להתקפה, זאת יפתח זיו עם טורים. יפתח זיו הולך שמאלה כי הוא אוהב, פולאפ ג'אמפר לא מדויק. אין יותר משחק התקפה לגלבוע, אין יותר. כל ההגנה של מכבי תל אביב השתלטה עליהם לחלוטין. דורסי. בלייזר, עם ההטייה. סנדי כהן פנוי לשלוש, סנדי כהן מדייק, ופתאום זה 7 הפרש משום מקום. מכבי תל אביב חוזרת ביג טיים. גלבוע צריך לקבל החלטה לגבי בלקשיר. בלקשיר כרגע עם איזה 4 טעויות הגנתיות רצופות מול ההרכב המסוים הזה של מכבי תל אביב. יכול להיות שפתרון שני הגבוהים של גלבוע לא עוזר. 11-2 לתל אביב, אם קזנס רוצה לעשות לזה סוף, אולי דרך קו העונשין. איזה רצף, מישי גורדון עם ההרצאה, חבר'ה, הם לא יכולים לאפשר כאלה סלים קלים, כאלה חדירות קלות, כאלה נקודות קלות. כן, אוקיי, זה בסדר, אבל צריך גם רעיונות. מה הרעיון ההתקפי עכשיו של גלבוע מול האלמנטים ההגנתיים של מכבי תל אביב? אז וילביקי נכנס עכשיו, וצריך לומר שכל הקאמבק הזה התל אביבי קבוצה בלעדיו. הפלוס מינוס של ווילביקין כרגע הוא מינוס 17. כן. היה שותף למחדלים של הרבע השלישי. זהו קזנס משתי זריקות. אז קזנס זה במשחק בסך הכל לא רע עד עכשיו. 6 נקודות עם 3 ריבאונדים, לא איבד אף כדור. אתה יודע מה, I take it back, 1 מ-8 מהשדה. אבל זו החלטה מאוד מעניינת עכשיו של אבישי גורדון להוציא את קזנס, להכניס את ארצי, כלומר הרכב גבוה, במקום 3 מובילי כדור, עכשיו יש לו 2, דווקא מול ההרכב הלוחץ של מכבי תל אביב. ווילביקין עם בלייזר, גם סנדי כהן, די ברטולומיאו והאנטר. זו החמישייה של יאניס פרופולוס עכשיו. ווילביקין, סנדי כהן עם החדירה מגיע עד הטבעת, הכדור שלו מתגלגל החוצה, וזו עבירת, לא, זה סל. זה סל. כן, כן, מישהו שם נקלע על הרשת. כן, נגיעה ברשת כשהכדור מטייל על הטבעת. בואו נראה את זה, הכדור פה מטייל, כן. עוד אפקטיביות של פלויד במקרה הזה. אסור לגעת בטבעת ואו ברשת ואו בלוח כשהכדור מטייל על החישוק ויש לו את הפוטנציאל להיכנס. ואו, זה מהעולם שלי. מעתיק, אתה יודע, מהגדולים. כולם מעתיקים את כולם. 8 שניות עברו, וגלבוע גליל לא עוברת את החצי. היא קורסת עכשיו, שי. היא קורסת עכשיו, ושוב, אפשר לדבר על אל תיתנו סלים קלים, אפשר זה. התפקיד של המאמן עכשיו, מעבר להרגיע שזה מאוד חשוב, זה לתת רעיון. מה הרעיון? יכול להיות שהוא יצליח, יכול להיות שהוא לא יצליח, אבל מה הרעיון של גלבוע? איך היא מתכננת לשבור את הלחץ הנוכחי של מכבי תל אביב? מכבי תל אביב לא החטיאה מהשדה עד עכשיו ברבע הזה. סנדי כהן בכל זאת לוקח את השלשה, זה קצר, ריבון בידיים של ארצי. והנה תומאסון ליפתח זיו. גם במהלך הזה בלקשיר נכנע הגנתית. מדביק חסימה, זאת עבירת מגן. גם ילון וגם שמואלי שרקו ביחד,
את אותה שריקה, וזה מרגיע את כל הספקנים מהספסד של מכבי. שבע הפרש היה כבר למעלה מפי 2.5 לפני 6 דקות של כדורסל. 6 דקות פחות שנייה, זה מה שנשאר להתמודדות, שהופכת להיות מסקרנת כמצופה וכמובטח עם יורשלי. כן, נפתח. זה הכל. נפתח. זה הכל. זיו, מי בא לקבל? מי בא לקבל? בלקשן. תומסון. עם התנועה פנימה, משאיר את זה יפה שם לפלויד, אבל הוא תקוע. וזיו גם תקוע. ובלקשיר יצטרך לזרוק בשביל כולה. ברייק! היי, זה בלקשיר, איזו שלשה חשובה. שוב ההפרש הוא דו-ספרתי גלבוע גליל. ובלייזר הלך שם לעזור יפה מאוד על החדירה, יפה מאוד, אבל לא הספיק לחזור לבלקשיר. אנטר נותן מתחת הסל לסנטי כהן. אין לו את זה מול הידיים הארוכות של בלקשיר, וזו עבירה של אלייג'ה בריינט. עבירה רביעית קבוצתית. אבל זו הבעיה, אם אתה יכול להפעיל לחץ על כל המגרש ויאניס יודע את זה ביחד עם סנטי כהן, אתה גם חשוף לקבלת החלטות שלו במשחק ההתקפה. אז פעם אחת שלשה לו לעניין, פעם שנייה חוסר היכולת שלו לסגור שם את הכדור בטבעה. ארצי, זיו, מה עושים בהתקפה של גלבוע? שני שליש מהזמן שלה כבר הלך. אז בלקשיר מעיף את זה, יפה מאוד, לאיש הנכון, פלויד לזה שיודע לתפוס מלמעלה ולהנחית למטה. פסק מן פרופולוס. אז אבישי גורדון שמע את העצה שלי להוציא את בלקשיר, התעלם ממנה ובצדק, ומהרגע הזה בלקשיר עם כמה פעולות אדירות. כאן הוא קורא את הפתרון ההגנתי של מכבי תל אביב עוד לפני שהוא מתרחש. חותך טיפה, מנצל את השמירה הכפולה לפתח זיו, וכל מה שצריך לעשות עם ג'אי ופלויד, זה להקביל. מי המצטיין במשחק הזה? באמת שאלה קשר, אבל רק אתם בוחרים אחד כזה וזוכים בסוף בשובר מתנה. MG, מותג הרכב החשמלי הנמכר ביותר בישראל. הזמינו עכשיו באתר, המלאי מוגבל. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט. כשזה טוב, רואים ישר. Wind blows underneath the soles of my brand new parachute. BMW. סדרה 3. Sometimes electric, always BMW. בוא נראה אותו את המהלך האחרון, תראה את הגלגול הקצר הזה של בלקשיר כשהוא מזהה שבלייזר מגיע לשמירה הכפולה. הנה בלייזר קופץ, הנה כדור קל לבלקשיר, ג'אי ופלויד עובר מצד אחד לצד שני, אף אחד לא יכול להיות באזור שלו. מהמרחקים האלה והטווחים האלה הוא לא יחטיא, אני מתחייב. מה עם ווילבקין? ברגע שהוא חזר לשחק אחרי הקאמבק, העסק הפך שוב לנטייה לקבוצה המקומית. כי איך מכבי תל אביב חזרה למשחק? היא חזרה למשחק בין היתר, או בעיקר עם לחץ הגנתי, מחויבות הגנתית שדורסי הביא בעיניי הרבה יותר מאשר ווילבקין. 5 דקות בדיוק לסיום ההתמודדות, מכבי במינוס 12. ווילבקין עכשיו מרים מקילומטר שמאלה מדי. הכדור עכשיו הולך לג'אי ופלויד לאחד על אחד, דורס את דרכו לסל. עבירה של ווילבקין. ג'אי ופלויד מחייך כי הוא יודע, תשמע, המסירה של תומסון אליו פה במעבר לא איזו הצגה גדולה, כי הוא פתאום צריך לכדרר, אבל המחויבות למשחק המהיר היא זו שיצרה את היתרון המספרי ואת ההתחות ללכת לקו. מה שקורה כבר מהקו זה כבר בעיה אחרת. 67% לג'אי ופלויד. דרך אגב, מקום ראשון בליגה בחסימות האיש הזה עם כמעט 2 למשחק. מקום שלישי באחוזים ל-2. אמת? מקום ראשון, ז'יז'יץ'. ז'יז'יץ'. מקום שני, הנטר. בבקשה. והנה, שתי החטאות מקו העונשין. של פלויד. ווילבקין. הנטר מגיע לחסימה, ווילבקין משתמש בה עכשיו, אבל לא יוצא לו בזה שום דבר. מקבל את כל הפוזיישן הזה של מכבי תל אביב, ונקודות אין לו.
לא ידע לריבאונד. צהובים צריכים להיזהר מעבירה. עכשיו נפתח זיו פנוי שם, גם ארצי שהולך לבד לזיו. עבירה של אנטר, שתי זריקות, יפתח. זוכר שדיברנו על זה שאין יותר משחק התקפה לגלבוע? מהרגע שוויביקי נכנס, אין יותר משחק התקפה למכבי. אין יותר משחק התקפה למכבי. הכדור מגיע לוויביקי, או שזה עוד מהחצי, או שמקדרר ומקבל את טוב. ושוב הבעיה, מאלה וויביקי נחתי. אבל האם שחקני ההתקפה האחרים במכבי תל אביב כל כך מופתעים מהזריקה שהם גם לא מספיקים לרדת להגנה? מכבי תל אביב אמרנו, קבוצת ההגנה הטובה בליגה סופגת קצת פחות מ-75 נקודות בממוצע למשחק. Not tonight. Not tonight כבר מזמן. יפתח זיו הספיק להחתיק כבר 3 זריקות הערב מקו העונשין, לא מתאים לו. דורסי ל-3, in and out. נעדכן אתכם שב-5 לייב מתחיל ממש עכשיו המשחק בין הפועל ירושלים. שמתארחת בחולון אצל הפועל המקומית, מיד בסיום השידור שלנו תוכלו לצפות פה גם בערוץ הזה ב-55 אצלכם בשלט. בינתיים 13 הפרש גלבוע גליל. ארצי רוצה להגדיל את זה, לא ככה, סתם מתפרע עכשיו. מי עושה נקודות בכחול? אף אחד. כבר המון זמן ה-66 הזה תקוע על הלוח. איזה 2 דקות, איזה כיף זה ג'יי בפלויד, מגיע לכדור. ראינו בדיוק מהלך כזה של אוטלו אנטר במחצת הראשונה, אבל זה כשל אוטלו אנטר היה טיפה כוח. עכשיו טש כוחו, בוא נראה אם ז'יז'יץ' יכול לתת את האלמנטים האלה בהגנה ואיזה נקודות פה ושם. כמה נקודות לז'יז'יץ' עד עכשיו? אנטה ז'יז'יץ', נקודה אחת, 6 ריבאונדים, כן? נקודה אחת. מה שכן, זה כבר מתחיל להיות פער לא קטן כדי לסגור ב-3 דקות וחצי. שלשה תעזור, עוזרת לדורסי. 10 הפרש. תומסון. נכון. ליבוד כדור. נכון, ותומסון מתפרע פה מול הלחץ על כל המגרש של מכבי תל אביב. זה כל מה שנשאר למכבי תל אביב כרגע למכור. להפעיל לחץ ולחכות לטעויות של גלבוע. אז רגע, תרגום קצר, טיפוטה זה כלום ביוונית, ובסוף זה נגמר ביאללה חבר שלי, עזובתי בשקל. סטרון בכל מקום. 3 דקות ברבע לסיום, 10 הפרש, מכבי תל אביב יכולה להיחלץ מהצרה הזאת עם נקודות, זה יעזור לה, לא עם החטאות ולא עם פאול מטופש של דורסי ששולח את פלויד לקו. אתה יודע מה, אולי לא רעיון כזה רע, עצרו שעון וג'ייב הפלויד שהוא קלה פחות טוב מהקו ילך שם. מצטיין, מי יהיה? אתם בוחרים, בפעם האחרונה. אלו הפרטים בסוף שובה. שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין. Factory 54. פומה. מסעיות איסוזו, הדבר האמיתי, כבר למעלה מ-25 שנה. יין ישראלי, זה דרך ארץ. פטישון, לך על ההנטר. הנטר, אל תהיה ילד. שלוש דקות לסיום, עדיין 10 הפרש, דורסי עם הסיבוב, דורסי מחתי, קליין נאבק, זוכה, תקוע, משחרר, למי? לתומסון, תומסון דרך בחוץ, דרך בחוץ, דרך בחוץ. תומסון הוא איש בלי גבולות, אני מתרשם, הקווים פה בשבילו הם רק המלצה, אבל אתה רואה גם מכבי תל אביב עכשיו, אם זה היה לפני כן רק וויביקין, אז דורסי הרים כמה שלשות לא קלות, עכשיו מתקיף בחמת זעם את הטבעת. לא הרבה תחקור. שתיים 46, מספיק זמן למכבי תל אביב להפוך את הקערה הזאת, אבל היא מתקרבת לאזור המסוכן שבין פער שיהיה קשה למחוק לבין מספר השניות לסיום המשחק. התייעצות של השופטים. כמה מוניטורים ראינו היום במשחק? וואלה כלום. וואלה כלום. וואלה כלום.
עוד נתון שהתהפך תוך כדי משחק זה אחוזים מחוץ לקשת. מכבי תל אביב שהייתה סביב 45, 46, 50, עכשיו על 27, היא על 9 מ-27, בצד השני שימו לב, העסק התהפך, פתאום זה מעל 40%, 41, ה-7 מ-17 הזה, וזה כבר על הכיפה. שים לב ששעון השניות לא התאפס, רק 8 שניות למכבי תל אביב כרגע. אז וויל ביקיני מהר. מה עושה סקוטי? קרוס אובר, פעם, פעמיים, מגיע לתוך הצבע, מקפיץ את האיש שלו, והולך לשתי זריקות. אם גלבוע גליל תסתבך במשחק הזה, היא תסתכל על האחוזים שלה גם מן הקו. קודם כל, ג'איבה פלויד, 4 החטאות רצופות מן הטווח הזה, והיא עומדת על 61% בלבד, שהיא מחטיאה 9 זריקות הערב מן הקו. זה לא רק פלויד, זה גם סיף, כמו שכבר אמרתי, 2-5 בלבד. ויוביקין לעומתם, זריקה ראשונה שלו הערב מקו העונשין. כן, אבל ראינו את הנתונים שהיו עכשיו על המסך, שחיזקו את מה שאמרת לעניין האחוזים ושלוש של מכבי תל אביב, שטיפה ריפו בתחילת המשחק, ואז תיקנו את עצמם למטה. גם וויל ביקין לא מדייק. זיו, לחץ של התל אביבים. עובד. עוד לחץ ועוד איבוד כדור, למרות מסירה לא רעה של יפתח זיו במקרה הזה. נכון. אבל בסוף, המטרה של הלחץ זה לנסות לייצר טעויות. מדי פעם מול הלחץ הזה, כשאתה תלחץ, אתה תקבל דנקים ושלשות. אבל בטח בסוף משחק, כשיש טיפה לחץ, גם מנטלי, לא רק מקצועי, אז אתה מצפה ומייחל, האיבודים האלה פלטוקים. איי, איי. אלייג'ה בריינט, בינתיים זה יום הולדת שהוא לא מי יודע מה היה רוצה לזכור, עושה פה את האופנסיב הזה. קבל עם ושלושה שופטים. בוא נראה את זה. בואו, יס. פסק זמן, אבישי גורדון. 2.27 לסוף, 9 הפרש. איך שומרים עליו? זאת השאלה, ועל זה ידברו עכשיו. בפסק הזמן, הלבן אדום. ישראלים שכבשו את אירופה ומיטב המתעמלים ביבשת. בואו לראות מי יצטיין, מי יזכה ומי ינחל. זה יופי, איזה יופי. באולימפיאדת טוקיו, אליפות אירופה בהתעמלות מכשירים, שישי שבת וראשון, שידורים ישירים מערוץ הספורט של ישראל. כן, דיברת על שיטת האימון או ניהול המשחק של גלבוע גליל, כשאנחנו רואים את החבורה על אזרחי אצל מכבי תל אביב. זה לא איתי הוא מתכתב עכשיו, קסטי, אני אומר לך. לא, לא. אני מרוכז במשחק. גם לא איתי, והנה דיברנו על זה שהדינמיקה בפסק הזמן, בפסקי הזמן, הולכת בצורה, נקרא לזה, לא שגרתית. לא, לא, בין המאמן לעוזרו. גם אילן השואל אומר, רגע, עוזר המאמן מעביר את פסקי הזמן? מה, אנחנו מכירים תקדימים, דיוויד ופיני, אבל בטח לא בצורה כזו מובהקת. ואם הצופה פיני גרשון עכשיו צופה, אז אני הסתבכתי, אני מתנצל, לא התכוונתי לזה ככה. הסתבך שמו. לא, לא התכוונתי לזה ככה, ממש זו לא דוגלות הדוגמה, אני מתנצל. 9 הפרש. לגלבוע גליל, יש לה גם כדור ביד. ויש לה שעון שמתקתק לאחור לטובתה, אבל יש עוד מספיק זמן לשחק פה. פלויד. תומאסון. לא משתמש בחסימות, מעביר את זה ליפתח זיו. שעון ה-24 הוא חד ספרתי. עכשיו הוא מגיע לסופו! איזו פואנטה להתקפה הזאת, ואם את זה סרטטו בפסק הזמן, אז מה זה חשוב מי יעביר אותו? ברור, מי שיודע שיעביר את זה. איזה יופי של התקפה, בצד השני וויל ביקין ממהר. שם שתיים. מי בא לקבל? מכבי תל אביב כאמור, אין עבירות לתת, היא צריכה ללחוץ, היא צריכה להקשות, היא עושה את זה לא רע. תומאסון עובר בזמן את קו החצי, משתף את זיו. עוד נקודות פה, וזה כבר יהיה פה כמעט בלתי אפשרי לצאת ממנו, וזה מסירה למי? ללוח. בדיוק. דורסי יוצא, בצד השני יש עבירות לתת לגלבוע גליל, יש לה שתיים לתת.
נותנת אחת עכשיו. בלק שיר עם הברך בגלבוע גליל, די מרוצים מהעניין הזה. נראה את המהלך הזה, אז בהתחלה ז'יז'יץ' מגיע לפיק אנד רול, כלומר לשמור, אבל פה מי שמרימים בפיק אנד רול זה דווקא את הגבוה השני, את בלק שיר, ז'יז'יץ' מגיע לעזור, אז בום. מה זה בום? תסתכל על הטבעת מלמעלה, ג'אי ופלויד. ז'יז'יץ', וויל ביקין, עבירה נוספת של תומאסון. עבירה רביעית. כן. גם אישית וגם קבוצתית. אמת. טוב, זה מהלך של משחק עכשיו של מכבי תל אביב. שוב אסטרון עם ההסבר, יאללה כדורסל. מכבי תל אביב צריכה להתחיל לעשות דברים מהר ובמדויק, לא להוריד יותר מדי זמן מהשעון. אין לה את הפריבילגיה הזאת, הכדור הולך לוויל ביקין. זו נקראת זריקה מהירה, וזאת נקראת זריקה מדויקת, וזה מוריד את ההפרש לשני פוזשנים בלבד בין הקבוצות. לחץ עכשיו על תומאסון, על יפתח זיו. מי עובר את קו החצי בזמן, עושה זאת יפתח, ומרוויח עוד כמה שניות. אנחנו תכף נכנסים לדקה האחרונה, כאמור זה רק שש הפרש. עכשיו זה סוף שעון, כל ההתקפות של גיבור גליל הולכות על הבאזר, יפתח זיו, לא טוב, ג'אי ופלויד! ג'אי ופלויד, מניח, מכבי תל אביב תמהר, וויל ביקין, עוד שלושה מקילומטר סקוטי, לא טוב, אם הלוח לא טוב, מי אמר לא טוב? פסק זמן, גיבור גליל! אתה יודע שאנחנו משדרים את המשחקים האלה מה-NBA, יש מדי פעם במשחקים של דאלאס, לוקה מג'יק, על זריקות כאלה שלא קשורות לכלום שנכנסות, אז הוא בזון הזה עכשיו, סקוטי וויל ביקין. מה זה זון, שתי שלושות מטורפות, שני מהלכים אדירים של ג'אי ופלויד, אדירים. אחד עם הדנק ופעם שנייה כשהוא שוב מנצל את חוסר הערנות של אנטה ז'יז'יץ' משתלט על ריבאונד התקפה. הנה אנחנו נראה את זה כאן, בואו נחפש את פלויד, הנה ז'יז'יץ' מסתכל עליו, לא מסתכל עליו, סוגר את בלק שיר. לא השחקן הבעייתי כאן כרגע. ובצד שני, עזוב אותך תנועה ללא כדור, הרבה יותר נחמד תנועה עם הלוח. שמע, נגמרו לי התענכים מבחינת המרחק. זה כביש הסרגל, אומרת נועה. איי, איי, איי. אחלה משחק, וזה לא נגמר עד שזה לא נגמר. ויש פה משהו כמו... תן לי איזה הערכה של כמה צופים יש כאן. יש פה את, את הארבע ספרתי. כן, כן, כן. כ-1,200 עם ירשלי. רובם כמובן אדומים, שכוססים עכשיו ציפורניים ובצדק. נתן אל ארצי, הוא האקס פקטור במשחק הזה, כמעט מכפיל את ממוצע הנקודות שלו באותו מספר דקות. אבל כל זה לא יהיה שווה כלום, הקבוצה שלו לא תנצח בעוד 51 שניות. יש לה כדור ביד, יש לה 5 הפרש, אבל יש עליה הרבה לחץ. והלחץ הזה מגיע גם מהיציע וגם כמובן מהקבוצה היריבה, שיודעת שגם השעון מתקתק לרעתה. ואותו צריך לעצור איכשהו, אולי אפילו בעבירה על האיש הנכון. ביבה לקבל בגלבוע גליל את הכדור, יפתח זיו, שניים עליו, שניים עליו, זו עבירה. וואו. דן ילון עמד מטר מהאירוע ושרק. לשלוח היום את יפתח זיו לקו זה רעיון לא רע, הוא על 2-5 הערב מן הטווח הזה, בוא נראה. לא יודע קלאסי. זהו, אמרתי. למי שחשב שיעבור משחק שלם בלי איזה לא יודע אחד, מוצדק. יפתח זיו על הקו, תחת הלחץ. עכשיו זה מני טיים. רק רשת יפתח זיו. כן. או, מכבי תל אביב ביציאה מפסק הזמן גם חוזרת עם הנטר. גם כחלק מהרצון שלה ללחוץ על כל המגרש, וגם בגלל שהוא הגבוה הטוב מבין השניים, בטח הערב. עכשיו קולים, עכשיו זה חשוב, עכשיו זה שבע הפרש, עכשיו וויל ביקין ממהר. אין עבירות לתת, זה אנחנו יודעים, וויל ביקין רוצה עוד שלושה, לא נותנים לו לראות אור יום. תקוע שם בפינה, הוא בכל זאת מרים, הוא בכל זאת מגזים, אנטר אבל... מה? כדור קפץ בחוץ? הכדור קפץ בחוץ, וזה הולך ומסתמן.
בכיוון חיובי מבחינת הקבוצה המקומית, כי זה שלושה פוזשנים שמבדילים בין הקבוצות עם 34 שניות לשחק. מכבי תל אביב חזרה עם כמה שלשות משוגעות של ווילבקי. יכול להיות שגם מכבי מפסידה את המשחק עם זריקת משוגעת לשלוש של ווילבקי. אולי צריכה לבוא פה איזושהי עבירה, אולי משהו, כי המשחק הזה הולך ועוזל מבחינת הזמן. מסתכלים על יאניס, לעשות עבירה, לא לעשות, הוא אומר לא לעשות בינתיים. לא לעשות בינתיים, אולי לחטוף שלשה, אולי לחטוף זריקה לשתיים, בינתיים זה ארבע שניות להתקפה הזאת. קזנס, קצר, ריבאונד של יפתח, של פלייזר. ווילבקין עוצר, ווילבקין מעדיף את השלשה של דורסי, זה בחוץ. גלבוע גליל, מנצחת, ניצחון ענק, 85-78 את מכבי תל אביב. היא עושה פה מחצית שנייה נהדרת,